שלום חברים, בסרטון היום אנחנו רוצים לדבר מה זה האל. כשאני אומר אל, מה אני מתכוון? בשפה שלי אני יודע שיש כאלה שמדברים על אלים ואומרים שהם יש להם דמויות ופסלים וכל מיני דברים כאלו. אני לא נכנס לאיך אחרים מתארים מה זה אל. אני רוצה להגיד לכם מה נתפס אצלי כאל. אל זה האותיות א' ולמד. והאות א' היא מסמלת ראשית, מסמלת התחלה. למה? מכיוון שהיא האות הראשונה בסדר המוצאות מהגרון עד השפתיים. אני תנסה להגיד אתה ממש תרגיש את העיצורית שהיא נעצרת, היא נעצרת בגרון. ואתם יודעים, מהגרון עד השפתיים יש מלא נקודות חיתוך. אם תנסה לחפש אות שהיא מתחת לאות א' שהיא לפניה, יש את האות ה'. ה' היא לא נעצרת בגרון, היא ישר מגיעה מהריאות. אז זהו, אם אנחנו מחפשים את היצורית הראשונה, זאת שנעצרת, האות א', אז האות א' מסמלת ראשית, האות ל' מסמלת פעולה, לפעול, לעשות. למה? כדי להגיד לה, אתה צריך להזיז את הלשון, והלשון זה שריר. אז אתה מזיז שריר, אתה עושה פעולת שריר גדולה. ממש מלמעלה עד למטה אתה מזיז את הלשון לעשות, לפעול. עשית פעולת שריר גדולה. אז זה מסמל פעולה, כי השרירים שלנו הם עושים פעולות. אז כשאני רוצה לבדוק מה זה אל, אני בודק את האותיות שלו ואני אומר הראשית לעשייה. זה המשמעות המילולית של המילה אל. ויש כאלה שמתבלבלים בין אל לאלוהים. אלוהים היחיד של אלוהים, אלוהים זה רבים, היחיד של אלוהים זה אלוה, לא אל. אוקיי? אלוה. אז אל ואלוה זה לא אותו דבר, והם קשורים איכשהו, אבל זה לא אותו דבר. אז יש לנו את המושג אל, הראשית לעשייה, ואני מנסה לחשוב מה זה הראשית לעשייה שלי. לפני כל פעולה שאני עושה, מה צריך לקרות כדי שאני אעשה את הפעולה הזאת? אני צריך לקבל רעיון, נכון? אני צריך לקבל רעיון מה לעשות, ואז אני יכול לבחור האם ללכת לפי הרעיון הזה או לפסול אותו כמבקש רעיון חדש, ואז יגיע לי רעיון חדש מה לעשות. אז הראשית לעשייה שלי, לפני כל עשייה שאני עושה, אני צריך לקבל רעיון. ומכאן יוצא שמקור הרעיונות שלנו, יש לנו מקור רעיונות שנותן לנו רעיונות, הוא הראשית לעשייה שלנו, הוא נקרא אל. הבנתם איך הגעתי למצב שאני אומר שמקור הרעיונות שלנו הוא הראשית לעשייה, הוא האל? יש לנו אלגוריתם, אלגוריתם אל, אלגוריתם ושיטת חשיבה או משהו כזה, אוקיי? שיטה סדורה להגיע לפתרון, בפתרון של בעיה. זה רעיון, בקיצור, במילים פשוטות זה רעיון, לדעתי, אם הבנתי נכון. אז האל שלנו הוא הראשית לעשייה, וכשאני מדבר עם האל שלי, ממש מריץ פה משפטים. אני מנהל דו שיח פה ביני לבין מקור הרעיונות, כדי שאני תפוס שיש לי מקור רעיונות, אני מנהל איתו דו שיח, יש לי תקשורת איתו. אני לא רואה אותו, אבל אני מנהל איתו דו שיח. אני מרגיש שאני רק בוחר האם להסכים לשאול את השאלות שעולות לי בראש. הוא מעלה לי שאלות, הוא מעלה לי תשובות, הוא מביא לי רעיונות, ואני צריך לבחור האם הרעיון הזה נשמע לי טוב, האם אני חושב שהוא רעיון מוצלח, או שאני חושב שזה רעיון לא טוב, על סמך נתונים נוספים שיש לי. אז זהו, אנחנו בתקשורת איתו, וכשאנחנו בתקשורת עם האל, אנחנו יכולים לכוון שאנחנו מיידעים גם את הבורא שברא את המציאות. האל שלי והבורא זה לא אותו דבר, אבל כשאני מדבר עם האל שלי, עם הבורא שבורא לי רעיונות, הוא האל שלי, בורא לי רעיונות. אני יכול לכוון שאני מדבר עם הבורא שברא את העולם. כי הבורא שברא את העולם, הוא צריך להיות מודע למידע שזורם בעולם. מה זאת אומרת? האל שלי מודע לכל המידע שזורם לי בכל החושים, ועל סמך המידע שזורם לי בחושים, הוא נותן לי רעיונות. אז כמו שהאל שלי מודע לכל המידע שזורם לי בגוף, גם האל, גם הבורא, הוא כבר לא אל, הוא בורא. הוא גם ראשית לעשייה, כן? הבורא שברא את המציאות, הוא גם כן ראשית לעשייה, פשוט הוא ראשית לעשייה של המציאות. הוא נקרא בורא בסתם. והבורא שלנו שבורא לנו רעיונות, הוא נקרא אל בסתם. למרות ששתיהם אלים ושתיהם בורים. אבל שיהיה לנו יותר ברור, אז כשאנחנו אומרים הבורא, אנחנו מתכוונים לבורא שברא את העולם. בכל מקרה, הוא חייב להיות מודע למציאות, כי הוא בורא למציאות רעיונות, מה להגשים, איזה חוקים להגשים בעולם, איך להתנהג, איך
להפעיל את המערכת, הוא בורא לה רעיונות, איזה טעמים לעשות, איזה פירות, איזה מראה, איזה בריאות, איזה יצורים לעשות. עוד כדי כך שראיתי בן אדם שנולד עם 4 אצבעות, בן אדם שנולד עם 6 אצבעות, מאיפה כל הדברים האלה באים? הוא מביא לה רעיונות מה לעשות, והוא הבורא של המציאות בעצם, הוא בורא לה רעיונות מה לעשות. אז יש לה מציאות בורא שבורא לה רעיונות, והוא חייב להיות מודע לכל המידע שזורם בתוך המציאות. אז הוא מודע גם למחשבות שלנו. אז ברגע שאני מדבר עם הבורא שלי, הקטנצ'יק הזה, שנמצא לי פה בראש, והוא בורא לי רעיונות, אני יכול לכוון שאני מדבר על הדרך גם עם הבורא של המציאות. כי הוא מודע מן הסתם גם למחשבות שלי. זה סוג של מידע. אם אני רוצה להיות בטוח שהבורא של המציאות מודע לרעיונות שלי, אני יכול להגיד את הרעיונות האלה בדיבור, ואז עשיתי ביטוי יותר מוחשי, יותר מגושם לרעיון. הרעיון שלי הוא, אולי הוא מתעלם, אולי הוא יכול להתעלם, אולי, כן? רוב הסיכויים שהוא לא מתעלם, אבל אני אומר, אולי הוא מתעלם מחלק מהרעיונות שלנו. אם אני רוצה לתת תוקף למחשבה, אז אני פשוט מאוד יגיד אותה. יגיד אותה, נתן לה תוקף. אז זהו חברים, אפשר לדבר עם הבורא, אמרתי שנעשה על זה סרטון מיוחד. זהו להיום, נתראה בפעם הבאה. יאללה ביי. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, בעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.